שלום לכולם, שאלה אחת מעמוד 46, קשור לסדרה הנדסית אינסופית יורדת, אוקיי? אז כמו שאתם רואים פה, נתונות לנו שתי סדרות הנדסיות אינסופיות, אחת זה A1, A2, AN, עד שהוא הולך לאינסוף, ויש לנו עוד סדרה B, B1, B2, BN ועד אינסוף. מה עוד נתון לנו? נתון כמנת הסדרה הראשונה, אוקיי? כלומר Q, כן, זה היחס בין A2 ל-A1 או בין AN ל-AN-1, הוא Q, כלומר זה פרמטר, אוקיי? זה לא מספר. ומנת הסדרה השנייה, חצי, כלומר Q2, כן, זה בעצם חצי. טוב, מה עוד? משתי הסדרות הנתונות בנו סדרה שלישית, שגם סדרה הנדסית אינסופית יורדת. פשוט עושים חילוק, כן? A1, B1, A2, B2, AN, BN, עד אינסוף. בסעיף ראשון, רוצים שאנחנו נביא באמצעות Q את מנת הסדרה השלישית, כלומר Q3. עכשיו, איך אני יכול בעצם לחשב? בצורה הכי פשוטה, אני אקח את המספר הבא ויחלק אותו במספר הקודם. ככה בעצם מקבלים Q, כן? עכשיו, במקום, כן, לרשום את החילוק הזה, כן, אפשר לקחת ולהעלות את החילוק הזה למעלה, פשוט במקרה כזה B1 הולך למעלה, A1 הולך למטה. כמעט הגענו. עכשיו, אם אני קצת אשנה מקום, אז אני יכול לכתוב את A2 חלקי A1, כמו שאתם רואים פה, וכמובן גם B1 חלקי B2, כמו שאתם רואים פה. עכשיו, A2 חלקי A1 זה בדיוק הנתון הזה. נתון מנת סדרה ראשונה היא Q, פרמטר. אז אני רשמתי פה Q, אוקיי? במקום A2 חלקי A1. פה למשל זה B1 חלקי B2, זה כאילו 1 חלקי Q2, כאשר Q2 זה חצי. אוקיי? לכן פה מופיע 1 חלקי חצי, שזה בעצם פשוט 2. אוקיי? לכן אני מקבל שהמנה של סדרה שלישית זה פעמיים Q, פעמיים ממנה של סדרה ראשונה. זה סעיף ראשון. סעיף ב', נתון שסכום האיברים של סדרה השנייה זה 8. ורוצים לחשב מה זה B1. עכשיו, מדובר עוד פעם בסדרה הנדסית אינסופית יורדת. אז אנחנו נשתמש בנוסחה הזאת. כן, סכום שווה לאיבר ראשון חלקי 1 מינוס Q. אז אצלנו הסכום שווה ל8, B1, חלקי 1 מינוס Q של, כלומר, המנה של סדרה שנייה, שזה נתון בשאלה הזאת, זה חצי. טוב, אז אנחנו נקבל B1 חלקי 1 מינוס חצי, 1 מינוס חצי זה חצי. אוקיי, נכפול עכשיו את שני אגפים בחצי, נקבל ש8 כפול חצי זה בעצם 4. ככה קיבלנו שהאיבר הראשון בסדרה השנייה זה 4. זה היה סעיף ב'. אוקיי, סעיף ג', נתון שסכום האיברים של סדרה ראשונה הוא פי 2 מסכום האיברים של סדרה שלישית. וצריך לחשב את מנת הסדרה שלישית. עכשיו, אנחנו יודעים כמובן שמנה של סדרה שלישית זה פעמיים Q. אוקיי, מה אני יכול לכתוב? עכשיו, במקום סכום של סדרה ראשונה, כן, אני עוד פעם משתמש בנוסחה הזאת. פשוט שם, במקום B1 כמובן זה A1, חלקי 1 מינוס מנה של סדרה ראשונה. אוקיי? עכשיו, את החלק הימני אני כותב 2, כן? כפול סכום של סדרה שלישית, ששם האיבר הראשון זה A1 חלקי B1, מינוס, סליחה, חלקי 1 מינוס Q של סדרה שלישית. עכשיו, בשאלה שלנו Q1 הוא נתון על ידי פרמטר Q, מצאנו ש-Q של סדרה שלישית זה פעמיים Q, וגם מצאנו ש-B1 שווה ל-4. אז בואו נציב את כל אלה בשוויון הזה. אז מה נקבל? A1
חלקי 1 מינוס Q שווה 2 כפול A1 חלקי B1 חלקי 1 מינוס 2Q. שוב, אני הצבתי במקום Q3, 2Q, 2Q. מה שכן, אני רואה שאני יכול לצמצם ב-A1, פה ופה. טוב, אז מה שאני נשאר עם בצד שמאל זה 1 חלקי 1 מינוס Q, ובמקום B1 אני מציב 4, כלומר, כמובן שבמקום A1 זה 1, כי הוא יצטמצם. ואז אני מקבל 2 כפול רבע, שזה בעצם, כל זה נותן לי חצי. ואז עושים הצלבה, כן? 1 כפול, או חצי כפול 1 מינוס Q שווה ל-1 כפול 1 מינוס 2Q. נפתח סוגריים, פה נקבל חצי מינוס חצי Q שווה 1 מינוס 2Q. עכשיו אני מעביר מינוס 2 לצד שמאל הופך להיות חיובי, ואת חצי אני אעביר לצד ימין הופך להיות שלילי. מה מקבלים? 2Q פחות חצי Q זה 1.5Q, או 3 חלקי 2. 1 מינוס חצי, כן, זה חצי. אז אם אני כופל ב2, את שני אגפים, זה וזה מצטמצם, אני מקבל ש3Q שווה ל1. נחלק ב3, כי אני רוצה את Q, נקבל שליש, אבל Q זה בעצם Q של מנה ראשונה, כן? יצא שליש. אבל Q של מנה שלישית יצא לפי פתרון הקודם, זה פעמיים מהביטוי הזה. כלומר, 2 כפול שליש זה יוצא 2 שליש. לכן הפתרון עבור סעיף זה מביא אותנו לזה שהמנה של סדרה שלישית זה 2 שליש. ובעצם זה מה שביקשו לפתור בשאלה הזו. תודה רבה לכולם, נתראה בתרגילים הבאים.